אוקיי, שלום לכולם. שמח להיות פה פעם שנייה תוך כמה, 5 חודשים או משהו כזה. כן, היינו לפני פסח פה, דיברנו על פסח. אז זה קצת יותר. אוקיי. אז קודם כל נודה באירוח פה, לרב דדון ולמרכז הפעילות כאן באזור של ארווין, אור במדבר. ולשי ולכל מי שטרח מאחורי הקלעים כדי לארגן את השיעור הזה. פרשת השבוע היא פרשת ואתחנן, ובפרשה הזאת יש את הפסוק המפורסם, את הפרשה המפורסמת, אבל הפסוק המפורסם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, בתורה זה מופיע בפרשה הזאת, פרשת ואתחנן. את השיעור הזה אנחנו נקדיש לרפואה שלמה לכרמלה בת מרים, בכלל ובתוך שאר כל חולי עמו ישראל, כולל התינוק והתינוקת וכל מי שצריך לרפואה. ולהבדיל, אלפי הבדלות, גם לעילוי נשמתם של רבי יצחק בן יהושע ורחל, עליו השלום, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, וכן לעילוי נשמתה של מהין בת ארון ותותי, שהיורצייט שלה היום. אז דברי התורה שנאמר, אני אולי אסביר את העיקרון, כשאומרים דברי תורה, לומדים תורה, אז קודם כל, בראש ובראשונה, זה לימוד תורה למי שלומד את התורה. אבל, הועיל ולימוד תורה זה דבר מאוד מאוד עוצמתי מבחינה רוחנית, שהרי הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. כלומר, התורה היא, כך כתוב בזוהר, כך כתוב במדרש, התורה היא הבסיס של כל המציאות. וכשאנחנו לומדים וחוזרים על פסוקי התורה, אלה בעצם, אנחנו בעצם יש לנו כאילו גישה לקוד הסודי של הבריאה. כי הקוד של הבריאה זה התורה. ולכן יש חשיבות עצומה לעניין של לימוד תורה. אין דבר שמקרב את האדם לבורא עולם כמו לימוד התורה. ולכן, חוץ מהזכות שיש לנו כמי שלומדים ומלמדים, אם אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמתו של מישהו שכבר לא יכול לעשות למען עצמו יותר, כי מהרגע שעוזבים את העולם נגמר האפשרות של האדם לעשות לעצמו, אבל אפשר לעשות למענו אם נשארו ילדים בעולם שאומרים קדיש, שמקדישים שיעורים, שיעורי תורה, אז זה המשמעות שהדברים האלה יהיו לזכות, לרפואה שלמה למי שצריך רפואה, ושיהיו לעילוי נשמה לטובתם של אלה שנפטרו. טוב, אוקיי, אז תראו, הפרשה שלנו היא פרשה מאוד מאוד מרתקת, יש בה הרבה מאוד עניינים. פרשת ואתחנן מתחילה בזה שמשה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא לאפשר לו בכל זאת להיכנס לארץ ישראל. והוא מתפלל, הוא אומר, אני התחננתי, והתחנן אל השם. והקדוש ברוך הוא אמר, לא, אי אפשר, יש סיבות שבגללם אתה לא יכול להיכנס לארץ. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. וזה שמה של הפרשה, על שם התפילה של משה בניסיון להיכנס לארץ ישראל. ואז משה רבנו עובר לעשות סקירה, הוא התחיל אותה כבר בפרשת דברים, של כל מה שעבר על עם ישראל במדבר, מיציאת מצרים עד השלב הזה, בסוף ה-40 שנה לפני הכניסה לארץ. בין היתר, בפרשה הזאת הוא מתאר את מעמד הר סיני, ובפרשת ואתחנן מופיעים 10 הדיברות פעם נוספת, כשהוא חוזר ואומר, אלה הדברים ששמענו לפני 40 שנה בזמן שיצאנו ממצרים. הוא מזכיר נקודה מאוד מרתקת, אני רוצה רגע לנגוע בה, לא נראה עכשיו את כל הפסוקים, תראו את זה בעזרת השם בשבת, אני מקווה שתגיעו לבית הכנסת, תקשיבו לפרשה ואז תוכלו לראות על מה אנחנו מדברים. משה מדבר על העובדה, וזה דבר מאוד מהותי, זה דבר מאוד יסודי וחשוב בפני עצמו, שעם ישראל הוא העם היחיד בעולם שהקדוש ברוך, שטוען בכלל שהקדוש ברוך הוא התגלה לו, לכל העם. כל הדתות בעולם וכל מי שמדבר על השראות רוחניות ואיזה ידע וכן הלאה, כולם זה אדם בודד שטוען שהוא חווה איזושהי חוויה, בא וסיפר לאנשים ואו שהאמינו לו או שהוא הכריח אותם להאמין לו, כמו שקרה בנצרות, כמו שקרה באסלאם. עם ישראל הוא העם היחיד בעולם שטוען בכלל שההתגלות האלוקית הייתה לעיני כל העם. וזה מעמד הר סיני. זאת הייחודיות שבעצם אנחנו רואים שכל הדתות היותר מאוחרות בנו את עצמם על זה בגלל העוצמה הזאת שהקדוש ברוך הוא התגלה לעיני עם שלם. ומשה רבנו מסכם את המסע במדבר ואת כל מה שהם עברו, כי הוא הולך להיפרד מהם,
והוא שם פה את היסודות לעם קדימה. ושימו לב למשפט הזה שמופיע בפרשה, אחרי שהוא מתאר שמה את כל עשרת המכות, את קריאת ים סוף, את האותות והמופתים, את מעמד הר סיני. ואז בא הפסוק הזה שאנחנו מצטטים אותו בעלינו לשבח, פרק ד', אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. אתה הוראת לדעת. הפסוק הזה מדבר על מציאות השם, מציאות הבורא. עכשיו, בפשטות, הרבה מאוד אנשים, לצערנו עד היום, מבינים לא נכון את המושג שנקרא אמונה ביהדות. אנשים חושבים שמאמינים שהשם, שמאמינים שיש בורא לעולם. הרי אף אחד לא ראה אותו בעיניים, נכון? אז זה אמונה. צריך לדעת שחס ושלום, זה לא ככה. שימו לב שבפסוק הזה כתוב שצריך לדעת. אתה הוראת לדעת. יש הבדל בין לדעת לבין להאמין. לדעת זה הרבה יותר יציב, הרבה יותר חזק. עכשיו, הואיל והוא אומר, מדובר פה באנשים שראו את ההתגלות. אנשים שעברו את, את עשר מכות מצרים, את קריאת ים סוף, את המן שיורד להם כל יום במשך 40 שנה. לכן כשהוא מסכם את כל זה הוא אומר, לא מדובר באמונה ארטילאית, מדובר בידיעה. עכשיו, בהמשך הוא אומר, אתה הוראת לדעת כי השם הוא אלוהים, אין עוד מלבדו. ואני רוצה להתמקד רגע בזה, כי זה, תראו עוד מעט איך זה קשור לשמע ישראל. אין עוד מלבדו. זאת אומרת, אין שום כוח מקביל לו, דומה לו, וכן הלאה. אין עוד מלבדו. הייחודיות של מציאות השם. וזאת המילה האחרונה במשפט בין ששת המילים האלה, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. אחד זה אחד ואין שני. כלומר אין משהו או מישהו או איזשהו כוח דומה לו. זאת הנקודה שמופיעה כאן בפרק ד'. זה מופיע עוד פעם, זה פסוק למדי. זה כמה פסוקים אחר כך, גם זה פסוק מאוד מפורסם. וידעת היום והשבות האלה לבביך, לזה התכוונתי כשאמרנו שאנחנו מצטטים את זה בעלינו לשבח כל פעם, אז זה לקוח מפרק ד' פסוק למתת, וידעת היום, שוב, וידעת, ידיעה, לא אמונה, ידיעה, וידעת היום והשבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד, שוב חזרה, על האין עוד, על הבלעדיות, על הייחודיות. ואת הדבר הזה אנחנו כיהודים צריכים לדעת, לא להאמין. עכשיו תשאלו איך אנחנו יכולים לדעת, מילא הדור ההוא, אבות אבותינו שיצאו ממצרים, ראו את קריאת ים סוף, ראו את עשר מכות מצרים, ראו את המן יורד להם לפתח האוהל במשך 40 שנה, זה לא היה איזו תופעה כזאת של פאטה מורגנה, 40 שנה העם שלהם גדל על זה, אז להם אפשר להגיד, אתה הוראת לדעת, אבל אנחנו חיים 3,300 שנה אחר כך, איך אנחנו יכולים לדעת? לכאורה אנחנו יכולים רק להאמין, אז לא, אנחנו יכולים לדעת. איך אנחנו יכולים לדעת? אני אגיד לכם למה. יש מנגנון מדהים ביהדות שהקדוש ברוך הוא שם אותו בתוך התורה כדי שנוכל לדעת את זה לעולם ועד. אני אגיד לכם איך אני יודע. אתם תראו עוד מעט שזה בדיוק האופן שבו אתם יודעים. איך אני יודע שהתורה האמת, שיש בורא לעולם? שמעתי את זה מאבא שלי. גם אתם. ואבא שלי מאבא שלו, ואבא שלו מאבא שלו. עד מתי? עד מתי? עד הדור שחווה בעצמו את המאורעות. רבות מהמצוות בתורה שקוימו על ידי היהודים לאורך כל הדורות, הם זכר ליציאת מצרים. אם האירוע לא היה, איך מישהו יכל פתאום להמציא אותו ולשכנע יהודים לעשות זכר למאורע שלא היה? עכשיו צריך להבין, כמו שאמרתי, גם כל הדתות בנויות על זה, גם הנצרות וגם האסלאם, הם עשו טוויסט אחר כך, אבל הם מסכימים כולם שהיה מעמד הר סיני. כל נוצרי שיודע נצרות מהי, מאמין בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מאמין שהקדוש ברוך הוא בחר באברהם, יצחק ויעקב ובעם ישראל ונתן להם תורה, מאמינים בכל זה. הם רק אומרים, קרה שינוי בדרך. טוב, לא נתווכח על מה שאנחנו מתווכחים איתם, מה שהם מסכימים אפשר לקבל, בטוח. אז זה לא רק כמה יהודים פנאטים שעוד מאמינים שזה נכון, זה מיליונים של אנשים בעולם, בדור שלנו ובכל הדורות שקדמו. זה גם נוצרים וגם מוסלמים, כולם מאמינים בתנ"ך ובדברים שכתובים בתנ"ך. עכשיו, לכן האירוע הוא אירוע שקרה, זה לא סתם אמונה ארטילאית. ואת זה אנחנו צריכים לדעת. כמובן, שככל שאנחנו לומדים יותר, אנחנו מעמיקים את אפשרות הידיעה. אבל לצערנו, הרבה מאוד יהודים היום עסוקים בהרבה מאוד דברים נורא חשובים. ולכן אין להם זמן באמת ללמוד תורה כמו שצריך, והם לא מבינים את הדברים לעומק, אז הם עושים דברים, מה שנקרא, במצוות אנשים מלומדה. כן, אני מאמין, אבל מה אתה מאמין? אתה, אם אתה, ככל שאתה לומד יותר,
אתה מבין שהאמונה היא הרבה יותר יציבה ומבוססת מאשר אם אתה סתם שמעת על זה. כשלומדים תורה רואים את החוכמה העצומה, את החוכמה האלוקית, ואני היום אנסה ככה להראות נקודות עומק, ממש בכמה מילים, בסך הכל, שש מילים מתוך כל התורה כולה, אבל אלה מילים מהותיות. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה הנושא שננסה ללמוד, אני מזהיר אתכם מראש, זה יהיה עמוק. אבל בסדר, אני רואה אני מעריך שאתם יכולים לקחת אתגר כזה. תראו, המשפט הזה הוא משפט מוכר, אני מקווה לפחות לכל האנשים שיושבים כאן. למה? כי לצערנו יש הרבה יהודים בעולם שלא שמעו את זה אף פעם, או לא יודעים מה זה. לא יודעים מה זה שמע. אבל יש דבר כזה. אנחנו שמענו את המשפט, אבל בואו ננסה להבין מה הוא מכיל, והוא מכיל עוצמות שלא יתוארו. אני אנתח אותו, קודם כל נתחיל בניתוח ראשוני, ואחרי זה נעמיק ככל שיתאפשר. הנה המילים. זה פסוק בפרק ו' בפרשת ויתחנן ספר דברים, פסוק ד'. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שם השם מופיע בפסוק הזה, בשש מילים האלה פעמיים. השם אלוקינו, השם אחד. עכשיו צריך להבין את השם הזה. השם הזה הוא שם מאוד מסתורי. כי אנחנו לא אומרים אותו איך שהוא נכתב. לא רק עכשיו אני אומר השם, כי אני לא אומר את זה בתוך פסוק. אבל גם כשאנחנו קוראים בתורה, גם כשאומרים ברכה, אנחנו אומרים ברוך אתה השם, אנחנו לא אומרים את זה איך שזה כתוב, אנחנו אומרים את זה בלשון אדנות, אדון, נכון? עכשיו צריך לדעת, לקדוש ברוך הוא יש מספר שמות. וגם זאת שאלה, למה? השם הוא אחד, למה יש לו יותר משם אחד? יש לו כמה שמות, יש לו יודקי-וווקי, אלוקים, אדנות, צבאות וכן הלאה, עוד שמות, למה? אז אני אסביר, אני אנסה להסביר גם את העניין הזה. בכל מקרה, שם השם, השם הזה, י' כ' ו' כ', זה מה שנקרא, אני אומר בכוונה, לא ה' אלא כ', כי אסור להגות את השם באותיותיו. כתוב שמי שהוגה את השם באותיותיו, אין לו חלק לעולם הבא. זאת אומרת, בגלל קדושתו של השם הזה. אני אסביר את הדבר הזה, אני אנסה להסביר את זה גם כן עוד מעט. השם הזה, מבין כל השמות של הקדוש ברוך הוא בתורה, השם הזה הוא הנקרא השם המפורש. השם המפורש זאת אומרת הוא שם יותר עיקרי מאשר כל השמות האחרים. וגם את זה צריך להבין. אז נראה את זה לאט לאט. בכל מקרה, יש פה פעמיים את שם השם. בפעם הראשונה, אנחנו לא מתייחסים אל השם כפי שהוא כשלעצמו, אלא ביחס שלו אלינו. השם אלוקינו. כלומר, אנחנו לא מדברים על עניינו שלו, אלא איך, מה הקשר שלנו אליו. הוא אלוקינו. וגם את זה ננסה להסביר. כי אלוקינו בעצם, זה עוד אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא, אלוקים. נכון? אז למעשה בתוך המשפט הזה, בין שש המילים, שם השם מופיע שלוש פעמים. פעמיים ביוד כבב כפעם אחת כאלוקים. כל זה טעון הסבר. זאת אומרת, אפשר להגיד את זה, והרבה אנשים אומרים את זה. אין להם מושג מה הם אומרים. בשביל זה מתקיים השיעור הזה. כדי שנצא ממנו עם תובנות גבוהות יותר, והן מהותיות, אתם תראו בהמשך. אבל בואו נתחיל מההתחלה. שמע ישראל. אז אני אספר לכם משהו שאולי לא כולכם יודעים, אולי כן. אז בואו נסביר את המילים קודם כל. מה זה שמע? בפשטות זה קשור לאחד מהחושים. שמיעה, חוס השמיעה. אבל למה המשפט פותח במילה הזאת? שמע ישראל. למה לא? דע ישראל. אז ככה, אני אספר לכם מה הגמרא אומרת על המקור של, של המשפט הזה. בפשטות הוא מופיע לראשונה בספר דברים. זה הדברים שמשה אומר, עד פה לא הופיע, כל המשפט הזה מתחילת התורה לא מופיע, רק כאן. אבל הגמרא אומרת שזה לא מדויק. תשמעו את הסיפור. ספר בראשית מתאר מפרשת לך לך את שלושת האבות וחייהם, אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו בקבלה מבואר ש... יש מושג שנקרא האילן של כלל נשמות ישראל. דימוי של עם ישראל לאילן, עץ. בעץ הזה יש גזע, the trunk. הגזע של העץ מורכב מ-1, 2, 3. 1, 2, 3 זה שלושת האבות. אבל ה-1, 2, 3, 3 יוצא מ-2, 2 יוצא מ-1. זאת אומרת, יעקב מיצחק, יצחק מאברהם. זה הגזע. כשיש עץ, נגמר הגזע, מתחילים הענפים.
אבל אם העץ הוא גדול, יש ענפים מרכזיים ראשוניים שיוצאים, ואחריהם יש עוד ענפים קטנים שמתחברים אליהם. ולכן יש פה קומה. הקומה הראשונה היא הקומה של האבות, שזה הגזע של העץ. הקומה הבאה זה הענפים המרכזיים. ולכן המספר הבא זה הספרה 12, 12 השבטים. אז 1, 2, 3, 12. 12 זה 1 מה-12 יוצא מה-3, 2 יוצא מ-3, 3 יוצא מ-3. כלומר, כאן אנחנו עוברים לקומה בפני עצמה. האבות הם אחד מהשני. השבטים זה כבר קומה נוספת, שכולם יוצאים מיעקב. הקומה הבאה היא 70 יורדי מצרים. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, כשיעקב מגלה שיוסף חי והוא נמצא במצרים והוא יורד למצרים, ובעצם הוא עושה פה מהלך דרמטי של הגירה למצרים, ובעצם הוא הולך פה לקראת בנייתו של עם ישראל. עם ישראל, צריך לדעת, נבנה במצרים, לא בארץ ישראל, לא בארץ כנען. למצרים ירדה משפחת אברהם המורחבת, משפחת יעקב המורחבת, שזה 70 יורדי מצרים. ממצרים יצאו 600 אלף. וזה האילן במלוא פריחתו. אלה הם המספרים. 1, 2, 3, 12, 70, 600 אלף. זהו. זה המושג בקבלה שנקרא האילן של כלל נשמות ישראל. למה אני נותן את זה בתור אוברוויו, בתור מין מסגרת ראשונית מבחינה רעיונית, כדי עכשיו להתמקד בצומת מרכזית. הצומת המרכזית היא צומת המעבר שבין האבות לשבטים. וזה קורה בסוף ספר בראשית. ביום האחרון של לחייו של יעקב אבינו, הוא מכנס את השבטים. כולם מסביבו, הוא אומר להם כך, הוא אומר להם משפט מאוד דרמטי. האספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. וואו, משפט דרמטי ומבטיח. יעקב עכשיו בתחילת הדרך, הוא אומר, אני נפרד מכם, נגמרת תקופת האבות, מתחילה תקופת הבנים, ואני עכשיו, אתם יוצאים עכשיו למסע, בהיסטוריה. אני עכשיו הולך לגלות לכם את סוף הדרך. מה הולך להיות בסוף, באחרית הימים? ואז קורה דבר נורא מפתיע. אחרי ההכרזה הדרמטית הזאת, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, אנחנו מצפים לשמוע את סודות אחרית הימים מיעקב אבינו, והוא לא. הוא פשוט לוקח כל אחד מהשבטים ונותן לו ברכה, ראובן, בחורי, אתה וכן הלאה, שמעון ולוי אחים. מה קרה עם ההבטחה וההכרזה הדרמטית שאתה הולך לדבר על אחרית הימים? אומר המדרש, ביקש יעקב לגלות את הקץ ונתעלמה ממנו לנבואה. אמרו לו משמיים, אתה רוצה, אבל לא, זה לא. הוא יודע מה יהיה, אבל אמרו לו, אסרו עליו לומר. קץ הימים חייב להישאר, אחרית הימים צריך להישאר בגדר של הסתר עד שיבוא זמנו להתגלות. ולכן נמנעה ממנו הנבואה, כוונתו הייתה לומר ומנעו אותו משמיים. יעקב נכנס לחרדה גדולה מאוד. כך אומרת הגמרא, זה גמרא במסכת פסחים. אמר יעקב, למה מנעו ממני להגיד לשבטים, לילדים שלי, מה יהיה באחרית הימים? אולי הם לא ראויים לכך. או אולי אחד מהם לא ראוי, ולכן מנעו ממני להגיד את זה בפורום הזה שכולל את כולם. והיו לו סיבות טובות לחשוב ככה, בגלל תקדימים היסטוריים. לסבא שלו, אברהם, היה חוץ מיצחק גם את ישמעאל ובני קטורה. רק יצחק המשיך. באחדות השם, שזה היה הרעיון שאברהם אבינו בגללו אותו פרסם בעולם. הוא גילה את מציאות השם והקדיש את חייו לפרסם את אחדות השם בעולם. מכל ילדיו של אברהם רק יצחק המשיך. ישמעאל פרש ובני קטורה פרשו. בדור הבא קרה אותו דבר. ליעקב בעצמו יש אח אחד, אמנם רק אחד, תאום, נכון? הוא לא המשיך, רק יעקב המשיך. ובגלל התקדים הזה, היה לו פחד, הייתה לו חרדה, אגב, שהתחילה עוד לפני זה. מי שמבין ברקע של כל הסיפור של הקנאה של האחים ליוסף,
הייתה אותה נטייה כביכול של יעקב להעביר ליוסף את הכל, כאילו רק יוסף ממשיך. והם ממש התקוממו כנגד זה, וכנגד זה הייתה כל הקינה, מה, אנחנו לא, אנחנו חלק מהעניין. והחרדה הזאת שליוותה אותו כל ימיו, ביום האחרון לחייו הוא רוצה עכשיו לגלות את הסוד, כי את הסוד הזה אפשר לגלות רק למי שמאמין בייחוד, בייחוד השם. והנה הוא רוצה לגלות להם את הסוד של אחרית הימים, נסביר את זה, אני מקווה שיהיה לנו זמן להסביר את כל הדברים, אבל זה דברים עמוקים ונשגבים שיסודותיהם, ויש בהם דיונים עמוקים מאוד בתורת הסוד, בתורת הקבלה ובמדרשים. אי אפשר לגלות את הסוד של הקץ, של אחרית הימים, אלא למי שלגמרי נאמן לייחוד השם. עכשיו, ברגע שיעקב רצה לגלות את הקץ, ומנעו את זה ממנו, מיד עלה לו החשד שמה מישהו מבניו לא ראוי. הוא לא נמצא איתו במדרגה הזאת של אברהם ויצחק. ואז הוא שאל אותם, תגידו, האם אתם כולכם איתי ועם אברהם ויצחק? אומרת הגמרא שאז זה מה שהם אמרו לו. מה הם אמרו לו? שמע ישראל, הרי ישראל היה השם השני שלו, נכון? קראו לו יעקב. הקדוש ברוך הוא שינה לו את שמו לישראל. אז שמע ישראל במקור, אומרת הגמרא, נאמר על ידי השבטים ליעקב. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כשם שהוא אחד אצלך ואצל אברהם ויצחק, הוא גם אצלנו. ואז הוא נרגע. זאת לא הסיבה שבגללה מנעו ממנו להגיד את הקץ. הסיבה היא סיבה אחרת, כמו שאמרתי, הקץ צריך להישאר נסתר עד זמן שהוא צריך להתגלות. אבל לא בגלל זה, לא בגלל שמישהו פה לא ראוי. ואז אומרת הגמרא, ברגע שהוא שמע אותם אומרים, אז את המשפט הזה במקור לא אמר משה רבנו בספר דברים. משה מצטט את מה שאמרו השבטים ליעקב ביום האחרון לחייו. ברגע שיעקב שמע את זה, שהם אומרים לו, שמע ישראל, שמע יעקב, השם אלוקנו, השם אחד, הוא אמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה משפט של יעקב, הוא לא מופיע בספר דברים. בספר דברים מיד אחרי זה כתוב, ואהבת את השם אלוקיך. אנחנו אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, נכון, אבל בשקט. למה בשקט? כי משה לא אמר אותו. מי אמר אותו? יעקב. למה הוא אמר אותו בשקט? כי זה הסוד. המלכות האלוקית שהיא נסתרת עכשיו, עתידה להתגלות באחרית הימים. ולכן, כתגובה לכך שהשבטים כולם ביחד מסכימים שהשם אלוקנו השם אחד, אז הוא נרגע, הוא אמר, אוקיי, אז עכשיו אני יודע שגילוי מלכות השם בעולם באחרית הימים תהיה באמצעות בני אברהם, יצחק ויעקב. ואז הוא אמר את המשפט הזה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, והמשפט הזה קשור למילה הזאת, אחד. עכשיו, נתנו כיוונים, עכשיו ננסה טיפה ככה שלב שלב לבנות פה את המבנה, והוא מבנה עמוק. אני אתחיל שוב מהמילה שמע. למה שמע ולא דע? אז שימו לב, עברית, לשון הקודש. לשון הקודש זה דבר מדהים. גם בשיעור הקודם אני חושב שהשתמשתי כאן ביסודות של לשון הקודש, זה בכל שיעור, זה הדבר. שם נמצא הכל. יש לנו 22 אותיות בשפה העברית, כ"ב אותיות התורה. לכל מילה בעברית יש שורש, והשורש הוא כמו עץ. אז יש, מה אתה רואה? אתה לא רואה את השורש, אתה רואה את הגזע, אתה רואה את הענפים. אם אתה רוצה להבין לגמרי באמת את מה שאתה רואה, אתה חייב לרדת לשורש. בשורש נמצא, אין שום דבר בענפים שלא נמצא בשורש. ולכן, הדבר המאוד חשוב בכל מילה שרוצים להבין אותה כמו שצריך בלשון הקודש, זה להבין את השורש. עכשיו בואו נשים לב רגע למילה שמיעה. אמרנו, זה אחד מחמשת החושים. ראייה, שמיעה. מאוד מעניין שבתוך השמות של השבטים, הראשון נקרא ראובן, זה קשור לראייה. השני נקרא שמעון, שמיעה. שמעון, שמיעה. אז שימו לב עכשיו היטב. חוש הראייה, חוש מאוד מכבד הוא. אני מצטט אחד מחשובי הראשונים. חוש הראייה, חוש מאוד מכבד הוא. ונכבד ממנו חוש השמיעה.
כשאתה רואה משהו, אז אתה רואה. אתה מקבל אינפורמציה על ידי תמונות שאתה רואה. אבל זה לא כל כך פשוט להבין את המשמעות של התמונות. יכול לראות מראות ולפרש אותם לא נכון. ולכן חוש השמיעה קשור למילה משמעות. משמעות. חוש השמיעה נמצא באוזן. זה האיזון שבין הראייה שיכולה להיות כשלעצמה מאוד מטעה לבין הצירוף שלה לשמיעה. זה נותן את האיזון. לכן זה נמצא באוזן. זה גם שיווי המשקל. כדי להוכיח את מה שבקלות לכאורה, את מה שאמרתי, תעשו תרגיל כזה. תראו כמה הדבר הזה קריטי. נניח שמישהו ממליץ לכם לראות איזה סרט. סרט טוב. טוב. סרט חינוכי. סרט מועיל. סרט בעל משמעות, לא הבל. ממליץ לכם מאוד, ספר, סרט ממש טוב. תעשו את התרגיל הבא. תקבלו את הסרט, או באמצעות, אני לא יודע מה, היום זה כבר לא מעבירים, אין קלטות, כן? תקבלו את הסרט, תראו אותו בפעם הראשונה, כשהווליום באפס. אין שמיעה, אין סאונד. רק ראייה. עכשיו נניח שהסרט הוא סרט באמת, עם המון אקשן והרבה תהפוכות מרגע לרגע. אתם רואים את התמונות, נכון? אתם לא שומעים, אנשים מדברים, אתם לא מבינים מה הם אומרים, כי אין סאונד. מה יקרה כשתראו את הסרט? תאלצו, בהיעדר סאונד, בהיעדר שמיעה, להבין בעצמכם מה אתם מבינים מזה, נכון? אז יופי, תגמרו את כל הסרט, ועכשיו תחזירו להתחלה עם הסאונד. אני אגיד לכם מה יקרה. תבינו שהרבה מהפרשנויות שנתתם בלי הסאונד היו שגויות. כלומר, חוש השמיעה מאזן את חוש הראייה ונותן הבנה של המשמעות של הדברים. וזה זה הפשר של המשפט הזה. חוש הראייה נכבד הוא עד מאוד, מכיוון שאדם עיוור, הוא מגשש באפלה, הוא לא רואה שום דבר. אבל גם מי שרואה אבל לא מבין את מה שהוא רואה, אז הראייה שלו מטעה אותו. כלומר, יש אפילו יתרון לעיוור שלא יכול לראות, למי שיכול לראות וחושב שהוא מבין והוא לא מבין. כי העיוור יודע שאני לא רואה. השני חושב שהוא מבין. ובאמת רבי שמעון בר יוחאי בזוהר אומר את המשפט הזה כל כך הרבה פעמים. הוא אומר כך, אוי להם לבריות שרואות ואינם יודעות מה הם רואות. וזה דבר מאוד מאוד משמעותי. אנחנו רואים דברים, אנחנו שופטים סיטואציות, כשאין לנו לגמרי את התובנות המלאות של מה זה אומר, ואז אנחנו שופטים את זה לא נכון, ונראה לנו שאנחנו מבינים. כי אם היינו יודעים שאנחנו לא רואים, אז אני יודע שאני לא יודע. אבל כשאתה לא יודע ואתה חושב שאתה יודע, אתה נמצא הרבה יותר רחוק. הרבה יותר באוף. טוב, אחרי שקצת נגענו בענייני השמיעה וראייה, שמע ישראל. מה זה שמע ישראל? יש לנו מצווה דאורייתא, מצווה מן התורה. בשוכבך ובקומך פעמיים ביום לומר את המשפט הזה. כולם חייבים בזה, גם נשים, גם גברים. זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה נקרא, המשפט הזה הוא משפט שצריך להגיד אותו בבוקר ובערב, בשוכבך ובקומך. מה המשפט? חז"ל קוראים למשפט הזה, במשנה כתוב, שהמשפט הזה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. ואני רוצה לשאול, מה זה עול? עול זה לא נשמע טוב, נכון? זה burden. מי רוצה עול? ועוד אתה צריך לקבל. זאת אומרת, אתה צריך לקבל. לא מלחיתים עליך, אתה לא רוצה, אל תגיד. יש הרבה אנשים שלא אומרים. למה אומר מי שאומר, מה הוא מזוכיסט? מי רוצה עול? אף אחד לא רוצה לשאת מסע. זה עול, כתוב, קבלת עול מלכות שמיים. זה המשמעות של זה. כשאתה אומר שמע ישראל בבוקר, אז הכוונה בסיסית, בסיסית, שמע, זה לא רק צלילים שככה נופלים על אור התוף. שמע, הכוונה היא קבל. כלומר, גם בעברית אנחנו אומרים את זה, נכון? מישהו אומר משהו, איזה רעיון, ואני אומר, אני שומע מה שאתה אומר. או באנגלית, I hear you. או I see what you mean. כשאני אומר I hear you, אני לא מתכוון, אני רק מודיע לך שאני לא חירש. אני מתכוון לומר, אני מזדהה עם מה שאתה אומר, אני מקבל את מה שאתה אומר. זה פירוש שמע. הגמרא אומרת, שמיע לי, כלומר סביר לי. אני סבור כך. אדם קם בבוקר,
הוא נשבע אמונים לקדוש ברוך הוא, כי יהודי. והוא אומר לעצמו, שמע ישראל. כל יהודי אומר את זה לעצמו, אתה ישראל, אתה מבני אברהם, יצחק ויעקב. שמע ישראל, מה שהשבטים אמרו ליעקב. אז כל אחד מאיתנו אומר פעמיים ביום, לעצמו. זו הצהרה שלי בפני אלוקים. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אז זה פירוש המילים הראשונות, שמע ישראל. שמע הכוונה היא קבל. תזדהה עם זה. אבל עם מה? צריך להבין מה אנחנו אומרים. מה זאת אומרת? איך? המילה מלכות הרי לא מופיעה פה. אין פה את המילה מלך. זה לא כמו בברכה. ברוך אתה השם אלוקנו, מלך. המילה מלך לא מופיעה כאן. למה זה נקרא בכל זאת קבלת עול מלכות שמיים? אז זה דבר מאוד עמוק שנמצא בביאור ארבעת המילים הנותרות. אז בואו ננסה לאט לאט להבין את זה. שמע ישראל, השם. טוב, בואו נעבור לשם. כאן אנחנו צריכים להבין קצת את המשמעות של השם הזה. ולמה הוא לא נקרא כמו שהוא נכתב. למה כשכתוב בתורה י' ק' ו' כי אנחנו לא קוראים את זה כך, אלא אנחנו אומרים אדון, אדנות. למה? אדנות זה שם אחר של הקדוש ברוך. יש שם שנקרא א' ד' נ' י'. למה הוא תמיד התחליף של הצירוף הזה, של י' אחרי זה, אחרי זה, ו' אחרי זה? טוב, אז ככה. השם הזה, כמו שאמרתי, נקרא השם המפורש. בשם הזה יש הרבה מאוד סודות. בקבלה, על כל תג יש, על קוצו של יוד, אתם רואים את הקוץ שם למעלה? על קוצו של יוד שם יש דברים מדהימים בקבלה. אנחנו לא ניגע בעומק עומק, אבל קצת. המילה הזאת, כשהיא לא מיוחסת לקדוש ברוך הוא, היא מילה שאנחנו משתמשים בה בעברית. אתן לכם דוגמה. נגיד ששתי חברות, ביזנס, רוצים לעשות עסקה גדולה מאוד, שמעורב בה הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד השקעה. עכשיו, אם מדובר בחברות גדולות, ויש פה סיכון, ויש פה בכל זאת סיכוי, ולכן הם יושבים, הם עושים דיל, הם עושים עסקה. לעסקה הזאת הם מביאים עורכי דין, שיבינו בדיוק איך בדיוק נעשית העסקה, מה מתחייב צד א' לצד ב', כדי שכולם יהיו מרוצים בסופו של דבר, אבל צריך שההסכם יהיה מאוד ברור. נניח שההסכם הזה הוא לא פשוט, ולוקח זמן לחבר אותו. יושבים עורכי דין משני הצדדים, כל אחד דואג לאינטרסים של החברה, ושזה יתאים גם לאינטרסים של החברה השנייה, כי רוצים להגיע לדיל. אבל יש דיונים, ועל כמה דברים יש ויכוחים, והדיונים האלה נמשכים במשך כמה חודשים, ואחרי כמה חודשים סוף סוף מגיעים לאיזה ניסוח מסמך ראשוני. הוא עוד לא ההסכם הסופי, אבל זה הסכם עקרונות שעל בסיסו יהיה ההסכם הסופי. נכון שאני יכול להתנסח ולהגיד שהסכם הביניים יהווה בסיס להסכם הקבע. יהווה. זו מילה בעברית. אפשר להגיד את זה, זה לא מילה שאי אפשר להגיד אותה, אבל אסור להגיד אותה ביחס למציאות השם. למה? למה? שוב, זה העניין של הסוד. זה הסוד שיעקב רצה לגלות ואמרו לו, אי אפשר. עכשיו אני אסביר קצת למה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לא היה כלום. היה רק בורא עולם. שהוא אפילו לא היה לו את התואר בורא, כי הוא עוד לא ברא כלום. בקבלה זה נקרא אור אינסוף. היה השם. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא שני דברים, כדי, שתי מסגרות, כדי שלתוכם אפשר יהיה, בתוכם יהיה אפשר לשים את הבריאה. שתי המסגרות הם המקום והזמן. הוא ברא מקום, כי בלי מקום אז אין אפשרות למציאות להיות. כמו שהמשנה אומרת, אין לך דבר שאין לו מקום, אז צריך מקום. חוץ ממקום הוא ברא את הזמן. המילה שמתארת את בריאת הזמן בתורה זה המילה בראשית. בראשית, כאן התחילה הראשית. כאן התחילה ראשית הזמן. לפני זה לא היה. ואגב, פה אני אענה ככה בקצרה ממש על השאלה שבטח יצא לכם לשמוע, או אפילו יטרידה אתכם פעם. מי ברא את אלוקים? אלוקים ברא את העולם. מי ברא את אלוקים? התשובה היא מאוד פשוטה לאור ההבנה הנכונה של הדברים. מה זה מי ברא?
מי ברא זאת אומרת, מה היה לפניו, נכון? המילה לפני היא מילה שיש לה בכלל משמעות רק כשיש סקלת זמן. כשיש סקלת זמן יש הווה, ואז אתה אומר מה יש לפני הנקודת ההווה ומה יש אחרי. המושגים לפני ואחרי יש להם בכלל אפשרות להתקיים רק בתוך מסגרת של סקלת זמן. הועיל. והקדוש ברוך הוא ברא את הזמן, ולפני שהוא ברא את הזמן לא היה זמן, אז לפני שהיה זמן לא היה לפני ואחרי. ולכן אי אפשר לדבר על מה קדם לבורא. לא היה, המושגים האלה מושגים שלנו, בתוך הבריאה, בתוך הבועה. במציאות האבסולוטית אין לפני ואחרי ואין בכלל זמן. הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן. תחשבו על זה, אני לא יכול עכשיו להאריך בזה, אבל זאת התשובה על השאלה מי ברא את אלוקים. בסדר? עכשיו, בראשית ברא אלוקים, הראשית היא בריאת הזמן. בסקלת הזמן, אחרי שנברא הזמן, בסקלת הזמן יש שלוש נקודות מרכזיות, שהן נקודות תיאורטיות. בואו נצייר ככה מין קו דמיוני שהוא סקלת הזמן, נכון? על הקו הזה יש שלוש נקודות. העבר, ההווה והעתיד. נכון? אלה הם שלושת הנקודות הדמיוניות שנמצאות בסקלת הזמן. עכשיו בואו ניקח אדם שחי היום, לעומת אדם שחי לפני 100 שנה, והוא כבר נפטר, איננו היום. ומישהו שיוולד רק בעוד 5 שנים. על כל אחד מהם אני אומר, הוא היה. זה הווה, הוא ישנו בהווה. והוא יהיה. נכון? כשאני מדבר עכשיו על מישהו, אני אומר עליו, הוא היה, הוא ישנו עכשיו, כלומר הווה, והוא יהיה, הוא עוד לא עכשיו, הוא יהיה. הקדוש ברוך הוא ברא את הזמן כדי לאפשר את קיומה של, של, של מציאות הבריאה. הקדוש ברוך הוא, בתוך השם שלו, בואו נראה מה יקרה. אם אני עכשיו רוצה לכתוב על מישהו שהוא היה, איך אני כותב את זה? היי, יוד, היי. היה, נכון? שלוש אותיות? רגע, רגע. היי, יוד, היי. זה היה. מישהו שהוא עכשיו נמצא, הוא הווה. היי, וו, היי. עכשיו, מה קורה אם אני מבטל את המרחק שבין העבר לבין ההווה? כאילו, מבטל את המרחק הדמיוני הזה בסקלת הזמן. אז אני כותב את המילה היה על המילה הווה. מה יקרה? ההי הראשונה תיבלע בהי, היוד שהיא קטנה יותר תיבלע בוו, וההי האחרונה תיבלע בהי. נכון? אז צמצמתי את המרחק שבין ההיה לבין ההווה. עכשיו בואו נצרף לזה את העתיד. יהיה, נכון? שוב, אם אני מבטל את המרחק שבין ההווה לבין העתיד, אז מה יקרה? אני כותב את המילה יהיה על המילה הווה, שבתוכה נמצאת המילה היה, כן? אז ההי האחרונה תכסה את ההי האחרונה, היוד תיבלע בתוך הוו שכבר בלועה ביוד הראשונה של, של, ה, של ההיה, ההי תכסה את ההי וישאר יוד, וזה יוד קי וו קי. יוד קי וו קי זה בעצם שם השם כמהווה את המציאות. הוא זה שגרם למציאות להיות. אלא מה? שאנחנו לא רואים אותו. אומר הנביא ישעיהו על הקדוש ברוך הוא, אכן אתה אל מסתתר. זה פסוק בישעיהו. אכן אתה אל מסתתר, אלוהי ישראל מושיע. בואו ננסה רגע להבין את הפסוק הזה. אתה אל מסתתר, לא רואים אותך. כשאנחנו רואים מה אנחנו רואים? את הבריאה, לא את הבורא. אנחנו רואים את התוצר, אנחנו לא רואים את מה שמאחורי הדברים. ולכן הבורא מסתתר. הדרך היחידה לזהות את הבורא, זה בגלל שהוא אלוהי ישראל. ובגלל שישראל כל הזמן נמצאים במצב של נרדפות, והקדוש ברוך הוא מושיע אותם, זה טביעת האצבעות של הבורא בהיסטוריה של העולם. אם אתה רוצה לדעת על מציאות הבורא, תסתכל על עם ישראל. עם ישראל חי. וזה בכלל לא פשוט שהוא יחיה. כל הסיבות בעולם הם שהוא לא יהיה. כולם שונאים אותנו, כולם רוצים שלא נהיה. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. יש לו את הדרכים שלו, אבל זה מראה שיש כוח ששומר עלינו. ברוך אתה השם שומר את עמו ישראל לעד. אומר הנביא ישעיהו, הדרך היחידה, והקדוש ברוך הוא אמר את זה גם כן, שוב באמצעות הנביא ישעיהו, ישראל אשר בך את פער, באמצעותך, באמצעות עם ישראל וההיסטוריה של עם ישראל, שהיא היסטוריה מוזרה ביותר,
ובלי שמירה ייחודית משמיים לא היינו קיימים. זה הדרך לזהות את מציאות הבורא. זה סוד אחרית הימים. הואיל והוא לא גלוי עכשיו, כי עוד לא הגיע זמנו להתגלות, לכן השם הזה הוא שם נסתר. לא אומרים אותו, הוא לא נאמר כמו שהוא נכתב. באחרית הימים כתוב, כשיהיה הגילוי, אז והיה השם למלך על כל הארץ, כלומר על כל העולם, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. לא תהיה הבחנה בין איך כותבים לאיך קוראים, אלא יהיה אפשר לקרוא כמו שזה נכתב, כי אז גם אפשר יהיה להבין את זה. היום אתה יכול לקרוא את זה, אבל זה לא מובן, כי אתה לא רואה את זה. זה לא ברור, כי חסר פה הגילוי, יש עדיין הסתר. כשיהיה הגילוי, אז אפשר יהיה לקרוא את זה וגם להבין את המשמעות של זה. בסדר? אז אלה שני השמות, השם הזה והשם הזה. שמע ישראל, השם, שהוא מהווה את כל המציאות. עכשיו בואו נתייחס למילה הזאת, אלוהינו. אמרנו שכשלעצמה, לא ביחס אלינו, היא אחת משמות השם. אחד משמות השם זה אלוהים. וגם כאן אני רוצה לשאול. השם הוא אחד, נכון? אז קודם כל, למה יש לו יותר משם אחד? דבר שני, השם הספציפי הזה, אלוהים, הוא בעייתי. מבחינה תחבירית, מבחינה לשונית. הוא בלשון רבים. האותיות י'מם בסוף מילה תמיד הם הכפלה. דוגמאות בעברית, בלשון הקודש. יד ידיים, אוזן אוזניים, רגל רגליים, כתף כתפיים, לחי לחיים, ברך ברכיים, וכן הלאה. יוד מם תמיד זה לקחת סינגולר, להפוך אותו לפלורל. לקחת יחיד, להפוך לרבים, ומיעוט רבים שניים, ומשם אתה יכול כמובן להמשיך, אבל מיעוט רבים שניים. והנה, הקדוש ברוך הוא בתורה נקרא אלוהים. בכל פרשת הבריאה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. למה בלשון רבים? אז כדי להבין את לשון הרבים צריך להבין את הבסיס. כי אמרנו, היוד מם זה הכפלה. הכפלה של מה? של הבסיס. מהו הבסיס? אותיות הבסיס זה אותיות א' למד. הצירוף של האותיות א' למד בעברית, בלשון הקודש, משמעותם כוח. אנחנו מוצאים את זה אצל לבן, כשרדף אחרי יעקב. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, יישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע, נכון? הוא בא ליעקב למחרת ואמר לו, יש לאל ידי לעשות לכם מאומה, ואלוהי אביכם אמש נגלה אליי ואמר לי דיר בלק. יש לאל ידי, הכוונה היא, יש בכוחי. I have in my might. יש בכוחי. א' למד זה כוח. יש לאל ידי לעשות לכם, יש לאל ידי. לאל ידי הכוונה היא בכוחי. האותיות א' למד משמעותם כוח. הכוח של הקדוש ברוך הוא בבריאה היה בעצם הבריאה. עצם הוצאתה של המציאות כולה, מן העין הגמור אלא יש, מלא דבר לדבר, מלא כלום למשהו, זה גילוי הכוח של הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן בכל פרק א' של ספר בראשית, ואפילו שלושת הפסוקים הראשונים של פרק ב', נמצא את שם השם לא כתוב אף פעם ככה, אלא תמיד בלשון אלוקים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ויאמר אלוקים יהי אור וכן הלאה, הכל אלוקים אלוקים. גם ביום השביעי, והיכל אלוהים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים וכן הלאה. אלוהים זה כוח. זה כתוב בלשון רבים, משתי סיבות בסיסיות. א', הקדוש ברוך הוא אלוהי האלוהים ואדוני האדונים. הוא הכוח שמעל כל הכוחות כולם. הסיבה השנייה, זה שהשם אלוקים מתייחס בקשר או ביחס שלו לבריאה שאותה הוא ברא. ומהי הבריאה? הבריאה היא דואלית. בראשית ברא אלוהים את מה? את השמיים ואת הארץ. מה זה שמיים וארץ? זה שני הממדים של היקום. הממד הרוחני והממד הפיזי. הארץ זה הממד החומרי, השמיים זה הממד הרוחני. עכשיו, יחסי הגומלין שבין השמיים לבין הארץ הם יחסי גומלין שבין מפעיל לנפעל. חבר'ה, אני מרחף? אני לא יודע. בסדר? כבד. תראו, אם זה כבד, אז... אבל זה חשוב, חשוב. אתם, גם, איך אומרים על דברים כאלה, שגם אם אתה לא מבין, הנשמה מבינה. אבל כדאי להשתדל, כי אני מנסה לפשט את זה עד כמה שניתן.
יחסי הגומלין שבין השמיים לבין הארץ הם יחסי גומלין שבין מפעיל לנפעל. כלומר, המערכת הפיזיקלית כולה, כל הדברים הפיזיקליים ביקום, הם למעשה פסיביים, הם למעשה מתים מצד עצמם, ויש להם כוח לא פיזי שמפעיל אותם. הכוח המפעיל זה השמיים. השמיים זה הכוח הרוחני שהוא המניע את המציאות הפיזיקלית. ובקבלה ובפילוסופיה היהודית וגם בפילוסופיה היוונית יש דימויים, יש צמדי מושגים, למשל חומר וצורה, גוף ונשמה, זכר ונקבה, במושגים, לא בטכני, במושגים. המשמעות של הדברים האלה, שמיים וארץ, חומר וצורה, זה מערכת נפעלת ומערכת מפעילה. בואו ניקח את זה מהדברים המוכרים. זכר ונקבה, היחס בין זכר לנקבה הוא כזה. הזכר משפיע, הנקבה מקבלת, מעבדת ויולדת. אבל זה קשר הגומלין. הקשר הוא של נתינה קבלה. נתינה קבלה, משפיע מקבל. השמיים זאת המציאות הרוחנית, היא המערכת המשפיעה. הארץ זו המערכת המקבלת. ולכן יש פה דינמיקה בין השמיים לבין הארץ של כוחות. הכוח המניע והכוח המקבל את ההנאה. ולכן כשהקדוש ברוך הוא מתייחס אל הבריאה שאותו הוא ברא, הוא נקרא בשם אלוהים בלשון רבים, בגלל שהמערכת היא מערכת דואלית. שיש בה משפיע ומקבל. לכן הוא נקרא אלוהים. ואנחנו מוצאים גם במדרש שאלוהים זה מידת הדין. י' כ' ו' כ' זה מידת הרחמים, אלוקים זה מידת הדין. שוב, דין זה כוח. הדיינים, שופטים בתורה נקראים אלוהים והגישו אל האלוהים. אלוהים זה כוח. על משה רבנו נאמר שהוא אלוהים. ראה נתתיך אלוהים לפרעו ואהרון אחיך יהיה נביאיך. אלוהים לפרעו זאת אומרת מפעילן, אתה תפעיל אותו. נכון שבדרך כלל המלך הוא זה שמקבל את ההחלטות, אבל מכאן ואילך אומר משה רבנו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הוא ירקוד לפי החליל שלך, אתה תהיה המפעיל שלו. זה נקרא, ראה נתתיך אלוהים לפרעו. הכוונה היא כוח מניע. עכשיו שימו לב למה שכתוב כאן. אנחנו חוזרים לפסוק הזה, שמע ישראל, השם אלוהינו. מה אנחנו כאן עושים? כמו שאמרתי, זאת הצהרת אמונים. בדרך כלל, מה אדם רוצה לעשות בחיים? מה שבא לו. נכון? שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות. מי יגיד לי מה לעשות? אני... אגב, זה מגיע ממקום טוב. אני אגיד לכם למה. מכיוון שהאדם הוא בצלם אלוקים. כלומר, יש בו תכונות של... הם בבואה של האלוקות. והקדוש ברוך הוא כל יכול. מי יגיד לך מה תעשה ומי יגיד לך מה תפעל? אז יש גם לנו, מכיוון שיש לנו נשמה גבוהה, שיש בה תכונות אלוקיות, יש לנו גם כן את הרצון הזה, שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות. רק מה? אתה יכול לקחת את זה לקיצוניות, ולהגיד, שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות, אפילו לא אתה. וזה הרצון למרוד. זה השורש הראשון של חטא אדם הראשון. כאילו, אתה אומר, אז אמרת, אבל עכשיו אני, יש לי בחירה חופשית, נכון? אז אני עושה מה שאני רוצה. כשאנחנו כיהודים אומרים שמע ישראל השם אלוקינו, אנחנו יודעים היטב מה אנחנו רוצים. כמו כל האנשים בעולם. אבל אנחנו כיהודים אומרים אתה אלוקינו. כלומר, אתה המפעיל שלנו. אנחנו מקבלים אותך כמפעילנו. ואנחנו נעשה רק מה שנכון, כי אתה יודע שהוא נכון, גם אם לנו בא לעשות אחרת. זה ההצהרה של שמע, זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. אני מקבל אותך כסמכות היחידה שמפעילה אותי. כלומר, אני בבחירתי בוחר לקבל את אלוהותך, כלומר, אותך כמפעילן. למה? כי אני יודע שאתה יודע את האמת. אתה יודע מה נכון. אני יכול לרצות הרבה דברים, כמו כל ילד. ילד רוצה סוכריות. הוא רוצה, ממש הוא רוצה. אז למה אמא שלו לא מסכימה? כי היא רעה? כי היא רואה מה שהוא לא רואה. הוא המקסימום של ההשגה שלו, זה בלוטות תרוק וזה מתוק. זהו. הוא לא רואה את החורים בשיניים, הוא לא רואה את חוסר התיאבון, אין לו מושגים, הוא לא יודע בכלל מה מדובר. ולא רק הוא, יש ילדים קטנים ויש ילדים גדולים.
הילדים הגדולים גם כן, אם הם לא מפותחים, אז הם רואים את הכאן ואת הרגע, את הטעים, את הימי של הרגע, אחרי המבול, לא חשוב התוצאות. אנחנו אומרים, זכינו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת, ואנחנו יודעים שהוא בורא עולם, והוא ברא את הבריאה, והוא יודע מה נכון ומה לא נכון. וגם אם אני עכשיו מרגיש שאני מאוד הייתי רוצה לעשות את זה, אני משול לאותו ילד שמאוד רוצה את הקנדי, מאוד רוצה את הסוכריה, אבל הוא סומך על אמא שלו. הוא יודע שהיא אוהבת אותו, הוא יודע שהיא יודעת יותר טוב ממנו, ואז בשלב מסוים זה קצת דורש maturity, זה קצת בגרות, כי ילד קטן ייקח את הסוכריה שאמא לא תראה. אבל כשהוא יהיה גדול הוא יבין שאמא צודקת. היא רואה מה שהוא לא רואה והיא רוצה בטובתו. ולכן גם אם נורא בא לנו לעשות כל מיני דברים, אם אנחנו יודעים שיש אמת ויש בורא לעולם שהוא ברא אותנו, הוא יודע מה טוב לנו יותר טוב מאיתנו. אבל זה דורש כוח, וזאת ההצהרה. שמע ישראל, השם אלוקינו. אז שוב, אנחנו עכשיו מדברים על הקדוש ברוך הוא כמפעיל שלנו. ועכשיו אנחנו מגיעים למילה המרכזית בכל המשפט הזה, וזו המילה הזאת. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה זה? אז תתכוננו לבום. מה זה אחד? מה זה? זה לא מה שאנחנו חושבים. אנחנו משתמשים בספרה אחת המון. בשיחות חולין של היום יום. נכון? אנחנו מדברים על שולחן אחד וכיסא אחד ובית אחד ואדם אחד ומדינה אחת ואוטובוס אחד ומטוס אחד. כל האחדים, כולם שאנחנו נשתמש בהם, הם לא באמת אחדים. הם אחדים יחסיים. כלומר, השולחן הוא אחד ביחס לשולחנות אחרים. הכיסא הוא אחד ביחס לכיסאות אחרים. האדם הוא אחד ביחס לבני אדם אחרים. למה לא מוצדק להגיד על האדם שהוא אדם אחד? באמת. הוא אדם אחד ביחס לאחרים. הוא בעצמו לא אחד, הוא מורכב מרמח איברים ושסה גידים. השולחן הוא אחד, אבל הוא מורכב מפלטה ומרגליים. נכון? אז יש בו components, יש בו כל מיני חלקים. החלקים האלה הופכים אותו לבלתי אחד. במהות. עכשיו אם נשאל, אוקיי, אז הבנו שולחן, כיסא, מטוס, אדם. אבל האם יש משהו בכל הבריאה כולה שנוכל לבודד ולהגיד, זה אחד? התשובה היא לא. אין. הדבר הכי, קחו גרגיר אבק. נכון? הוא קטן, אין בו הרבה חלקים. אמבה. חד-תאית. אבל היא לא אחת. יש תמיד את המטריאל, את החומר ואת הצורה. זה כבר שניים. זה כבר שניים. ולכן צריך להבין, בפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הכוונה היא הבריאה הפיזית, שזה החומר, והשמיים, שזה הצורה. וכל פריט בתוך כל המערכת הזאת הוא דואלי. יש בו את החלק הפיזי ואת החלק הלא פיזי. זה כבר שניים. אם ננסה לדמיין, אז רגע, אז יש דבר כזה באמת, באמת אחד? התשובה היא, אין. בבריאה אין. איפה זה נמצא? שם, בבורא. הבורא הוא האחד המוחלט. בואו נבין את זה קצת יותר לעומק. מה ההבדל בין אחד לבין שניים? בין אחד באמת לבין שניים. נתחיל מהשניים, יותר קל. כל שניים, אני אגיד משפט ואני אוכיח אותו עוד רגע. המשפט הוא כזה, הצהרה. כל שניים, מעצם היותם שניים, בהכרח כל אחד מהם מוגבל. הוכחה. אם אחד מהשניים לא היה מוגבל, זאת אומרת שהוא היה מתפשט לכל עבר, אולי מוגבל הכוונה יש לו גבול. אם הוא לא היה מוגבל, הוא היה מתפשט לכל עבר. אם הוא היה מתפשט לכל עבר, אז הוא לא היה מאפשר את קיומו של הדבר השני. לא היה מקום לדבר השני. ולכן כל שניים, מעצם היותם שניים, כל אחד מהשניים בהכרח מוגבל. הדבר היחיד, האחד והיחיד, שהוא לא מוגבל, זה סיבת ההוויה כולה. וזה המשמעות של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אחד זה האחדות האבסולוטית, הטוטלית. אין גבול. כי ברגע שיש גבול, אז יש מגבלה. והקדוש ברוך הוא כל יכול. למה? למה יש הכרח פילוסופי שהכוח שיצר את המציאות יהיה כל יכול? כל יכול הכוונה, מה זה יכולת? כל היכולות שאנחנו מכירים יש להם גבול. אלוף העולם בהרמת משקולות, יכול להרים, אני לא יודע, אין לי מושג בספורט בכלל, כך שאם אני באוף, תסלחו לי,
נניח שאלוף העולם יכול להרים 500 קילו. נניח, לא יודע בכלל אם אני רחוק, קרוב, לא משנה. 500 קילו, אליפות העולם. למה הוא אלוף העולם? כי הוא שבדרגה פחותה ממנו יכול רק 499. אלוף העולם הוא אלוף ביחס לאחרים. אבל האם הוא יכול יותר ממה שהוא יכול? לא. הוא מגיע, הוא יותר מכולם, לכן הוא אלוף העולם. אבל גם הוא מוגבל ל-500. הוא לא יכול להרים 500 קילו וגרם, ואם הוא יכול, בואו נעדכן את השיא העולמי, זה 500 וגרם. אבל הוא לא יכול 500 ושני גרם. זאת אומרת, יהיה גבול מסוים מתישהו, נכון? כל יכולת שאנחנו יכולים להעלות בדעתנו היא תמיד מוגבלת. כמה שהיא תהיה פנטסטית, היא מוגבלת. הכוח שיצר את המציאות הוא בלתי מוגבל. אין לנו יכולת לתפוס מושג כזה בכלל. אין לנו יכולת לתפוס את זה. וזה נקרא האחדות האבסולוטית של הבורא. זאת ההצהרה, שמע ישראל השם אלוקנו, השם אחד. כלומר, פה אנחנו מבינים או מקבלים, לא כולם יכולים להכיל את זה מבחינה פילוסופית, כי זה עמוק. אנחנו מקבלים פה, מצהירים כאן, שהכוח שיצר את המציאות נמצא מעבר למציאות. הוא זה שיצר את כל הבריאה על מגבלותיה, והמגבלות האלה לא חלות עליו. ולכן אנחנו כל כך שמחים לקבל את עול מלכותו. כי מי אוהב עול? מי אוהב עול? עול זה עול, זה כבד. למה אני מקבל את עול מלכותו? בואו תראו למה. מפני סיבות מאוד אגואיסטיות. Very selfish reasons. Tell you why. האדם, יש בו נשמה. בנשמה יש כוחות רוחניים גבוהים מאוד. כוחות אלוקיים. כוחות שיש בהם משהו דומה לבורא העולם. כשאדם חושב על עצמו ועל החיים שלו, אם הוא יחשוב יותר מדי ברצינות, בלי מה שאני אגיד עוד מעט, על המקום רוצה להתאבד. למה? כי אם אתה חושב ברצינות על החיים, what's the point? אף אחד לא שאל אותנו אם אנחנו רוצים להגיע לכאן בכלל. אף אחד לא שאל אותנו. נולדנו. לא נשאלנו קודם, אתה רוצה? לא רוצה? זהו. לא נשאלנו אם להיות זכר או נקבה, יהודי או גוי, גבוה, נמוך, שמן, רזה. כלום. קיבלנו, נתון. זהו, אתה פה. טוב, עכשיו מה עושים עם זה? חיים. אז בהתחלה לומדים לזחול, ואחרי זה לאכול ולרוץ וכן הלאה. יופי, גמרת גיל 3-4, ועכשיו מה אתה עוד ממשיך ללמוד? זה שיהיה לך כישורים ויכולת להתפרנס ולסדר את עצמך בחיים. יופי. אז סידרת את עצמך בחיים והגעת כבר לגיל 30, 40, 50, וכל שנה שעוברת... אתה יודע לאן היא לוקחת אותך? אומר שלמה המלך בספר קהלת, אני לא רוצה להכניס פה אף אחד לדיכאון, תראו עוד מעט שזה בסדר. אומר שלמה המלך בסוף ספר קהלת, לאן האדם הולך? כי האדם הולך אל בית עולמו. סליחה שוב שאני עושה את זה כזה אחד, אבל זה לטובה, תראו עוד מעט למה. אתה שואל מישהו, לאן אתה הולך? אומר, אני הולך למכולת. אני הולך לקחת את הילד לגן. אני הולך לעבודה. כל אלה תשובות טובות, מדויקות, אבל הן לא לגמרי מדויקות. כמי שטס הרבה, אני יכול להגיד לכם, שאני מכיר סיטואציה כזאת, שלפעמים אתה לא טס למקום אחד. אתה טס למקום אחד ולעוד מקום ולעוד מקום, ואז אתה מגיע לשדה התעופה ושואלים אותך, What is your destination? אז אתה אומר, אז אומר לך, Let me be clear, what is your final destination? לאן אתה הולך? אל תגיד לי למכולת לעבודה. What is your final destination? אחרי כל הסיבוב. לבית קברות. כל צעד שאתה הולך, מקדם אותך ליעד. כדאי לעמוד. כדאי לעמוד. כי אם אתה הולך, אתה מתקדם. עכשיו, זה לא שאלה של הליכה פיזית, הזמן. והשאלה הגדולה, הטרגית, באמת, למי שחושב על זה, אם בסוף מתים, בשביל מה חיים קודם? מה התכלית? בשביל מה? אתה יודע לאן אתה הולך? בסדר, ייקח עוד שנה, עוד שנתיים, סליחה, עד 120 לכולם. זה ייקח, אבל זה בסוף מגיע. אז מה התכלית של הקיום? זה דבר שנראה מופרך לגמרי. אתה פה...
אתה הגעת מהכלום, אתה הולך לכאורה לכלום, וזהו. אז אתה בדרך, אומרים, אתה מגיע מן האפס, אתה הולך אל האפס. מה אתה באמצע? אפס בחופשה. זה מצחיק וטרגי. זה מצחיק וטרגי. אם זה היה באמת כך. זה לא בדיוק כך. וזה הסיפור הגדול כאן. כשאדם חושב ברצינות על המשמעות של החיים, אז הוא יכול להיכנס לדיכאון. בשביל מה? בשביל מה ללכת ללמוד וללכת לעבוד ולעשות תואר ולקנות עוד ריל אסטייט? בשביל מה? בסוף אתה הולך לבית כברות, אתה לא לוקח אתך כלום. דוד המלך אומר בתהילים, אל תירא כי יעשר איש. אל תתלהב יותר מדי מאדם עשיר. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. ביום שאדם נפרד מן העולם הזה, מכניסים אותו לאדמה, הוא לא לוקח לשם לא את הווילה, לא את המכונית, לא את חשבון הבנק, כלום. אז בשביל מה? עבדתי 30, 40, 50 שנה בשביל הבית הזה. זהו, לא נשאר, שום דבר לא נשאר לזה בשביל, מזה בשבילך. מה התכלית? זה מתסכל עד כדי רצון להתאבד. שלמה המלך אומר את זה. האדם הולך אל בית עולמו. אז מה? הוא לא ממליץ בסוף הספר להתאבד. הוא אומר דבר מאוד מעניין בסוף. סוף דבר, כל הספר, 12 פרקים, תלמדו פעם את ספר קהלת, זה ספר מדהים. 12 פרקים מנומקים היטב. אומר שלמה, זה הבל וזה הבל וגם זה הבל, וזה חשבתי שזה לא הבל, אבל בסוף מסתבר לי שגם זה, הכל הבל הבלים. ולכן מה? להתאבד? לא. יש לו משהו אחר. יש לו הצעה. סוף דבר, מסקנת הספר, סוף דבר. הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. הוא מתאר ב-12 פרקים מנומקים היטב את הטראפ, את מלכודת המוות של החיים. בסוף הוא אומר משפט אחד, והמשפט הזה נראה ממש לא מובן. The only way, הדרך היחידה לצאת ממלכודת המוות של החיים זה את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. איך, מה? איפה הפתרון? הבנו את הבעיה היטב, אבל הפתרון נראה לנו קצת לא טעון הסבר, אז ההסבר הוא כזה. האדם לא מת. כלומר, המוות זה לא חידלון, זה לא איפוס. גם כשהאדם חי, שימו לב, זה הקטע של הנסתר, גם כשאדם חי, יש לו גוף ונשמה. הגוף הוא גלוי. הנשמה נסתרת. אנחנו לא רואים את הנשמה שלנו, לא ראיתי אף פעם את הנשמה שלי, אף אחד מכם לא ראה את הנשמה של עצמו. הנשמה היא נסתרת, אבל היא עיקר האדם. היא נסתרת. ולכן, מה שקורה במוות זה הפרדה בין הגוף לבין הנשמה. זה לא איפוס, זה לא חידלון. כי גם כשהאדם היה בחיים והנשמה הייתה בתוכו, הוא לא ראה את הנשמה. מה קרה במוות? הנשמה נפרדה מן הגוף. לפני זה הייתה בפנים, עכשיו היא מחוץ. בסדר? את הגוף קוברים באדמה, אבל הנשמה קיימת. מה? איפה היא נמצאת? לאן היא הולכת? אז היא יכולה ללכת לשום מקום, אם היא לא עשתה בחיים שלה שום דבר. אבל אם היא כן עשתה דברים מסוימים בחיים, היא התחברה בחיים לכוח שנמצא מעל כל הכוחות, לכוח הנצחי, אז היא מחוברת איתו. זה נקרא, אגב, זה פירוש המילים, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. הוא לא מת, הוא חי. נשמתו צרורה מחוברת, אבל כל זה אם הוא חיבר אותה, אם לאורך ימי חייו הוא עשה הכל כדי לנתק אותה מצרור החיים, אז באמת הוא הגיע לסוף הדרך, זהו. אז חבל שהוא חי בכלל. כאילו הוא הגיע לשום מקום. אבל ברגע שיש לך את האפשרות להתחבר לכוח שברא את כל המציאות כולה בחיים, אז אתה נמצא איתו בצרור החיים. וזה הסוד של האחדות והרצון בשמחה לקבל עול מלכות שמיים. למה זה עול? זה עול לגוף, למאמץ הפיזי, ל-restrictions, למגבלות. אבל זה חופש עצום לנשמה. ואגב, כשאדם עושה מצווה, פירוש המילה מצווה, מצוות, נכון? חמש אותיות, עוד פעם לעבור לשפה. מצוות, מם, צדיק, וו, וו, תף. בואו נפריד את המם מיתר המילה, נקבל את המילה צוות. נכון? מה זה צוות? יש שם צוות כפול, דאבל טים. צוות אחד זה הגוף והנשמה.
צוות שני זה המצווה והמצווה. עשיית המצוות זה החיבור של כל דבר פיזי. מה זה מצווה? כשאתה עושה מצווה, מה אתה עושה? אני אגיד לך מה אתה עושה. יש מצוות, זוכר שפעם, כאן בלוס אנג'לס, לפני 30 שנה בערך. אני הייתי, גרתי כאן בלוס אנג'לס, והייתי לומד שם בכולל, והגיעו שני חבר'ה מהארץ, בוגרי צהל, יחידות קרביות, קיבלו ג'וב לא נורמלי פה, נתנו להם להיות שומרים בבברלי הילס על איזה וילה שלא גרים בה כל השנה, וילה של איזה 15 מיליון דולר, לא גרים בה כל השנה, באים לשבועיים ורצו שמישהו יגור שם. אז לקחו אותם בתור פייטרים שישמרו על הדיר, נתנו להם לגור שם, אז הם גרו בווילה בבברלי הילס. לא שלהם, אבל הבעלים היו שם שבועיים בשנה, הם היו שם כל השנה. ואיכשהו נוצר קשר איתם, כבר אז נתנו שיעורים ביהדות, והם איכשהו הגיעו, ובאו ללמוד. פעם ראשונה בחיים שלהם שנכנסו לזה בית מדרש, ראו גמרא, תנ"ך, התחילו ללמוד, וראו, וואו, זה נחמד, לא ידענו על כל הדברים האלה. חבר'ה, הם רחוקים לגמרי. ואז, באיזשהו שלב, אז מישהו אמר להם, אולי, מה אתם עושים בשבת? אולי תבוא אלינו לשבת? מה, באמת, תערכו אותנו לשבת? כן, יהיה כיף. וזה, באו לשבת, אוכל, ליל שבת, סעודה רצינית, סעודת ליל שבת, עם כל 15 סלטים וכן הלאה, כן? ובסוף הם אמרו להם, וואו, תודה, תודה רבה. אז הוא אומר, מה תודה רבה? זה מצווה. אז אני זוכר שהוא אמר, הבחור הזה, איזה מצוות יש להם? וואלה, אחלה מצוות. מצווה זה כיף. מצווה זה לקחת דברים, אני אגיד לכם מה זה מצווה. מצווה זה לקחת דברים פיזיים ולתת להם משמעות רוחנית, שמע. כשאתה אוכל בשביל לזלול, אז זה נגמר, אז אכלת. אבל כשאתה אוכל סעודת מצווה, זה לא רק הבטן נהנית. הרוחניות, אתה מתמלא מזה. לא פיזית, לא רק פיזית. כן? זה מלאות רוחנית. זה פירוש המילה מצווה. המצווה זה פשוט להכניס, ליצוק משמעות לא פיזית, רוחנית, לתוך הדבר הפיזי. כמובן שהצירוף של המשמעות צריך להיות במגבלות הראויות של החומר. אי אפשר באמת לזלול כמו חזיר ולעשות מזה מצווה. צריך לעשות את זה בכוונה הנכונה. דיינו, אתה רוצה לאכול? תאכל, אין בעיה. שיהיה כשר, שלא יהיה גזול, גנוב, ואז זה יופי, זה מצווה. כאילו, מה זה מצווה? מצווה זה לקחת את העולם הפיזי, העולם הזה, ולתת לו משמעות רוחנית. מה אבל אז קורה? אני אגיד לך מה קורה. מה שקורה, תחיית המתים. אם הדברים נשארים במישור הפיזי שלהם, לכל דבר פיזי יש מגבלה של מקום וזמן. וכשמגיע לסוף הזמן, זהו, חידלון. הרוחניות נמצאת מעבר למקום ולזמן. וכשאני מצרף את הרוחניות אל החומר, אני באמצעות הצירוף הזה מבטל את גבולות המקום והזמן, ומכניס את הפעולה הפיזית לקטגוריה רוחנית נצחית. לא כדאי? אחלה ביזנס. זה המשמעות של קבלת עול מלכות שמיים. העול זה מגבלות מסוימות של החומר שרוצה לעשות מה שבא לו. הוא לא רוצה להתחשב ב-restrictions. אבל כשאתה שם אותו ב-restrictions, לא כדי להכביד עליו, אלא כדי לשים אותו במסגרת הנכונה, כדי לתת לו את המשמעות הרוחנית, אז אתה מרומם אותו. זה נקרא קידוש החומר. וזאת כל היהדות על רגל אחת. קידוש החומר. וזה המשמעות של השמחה בקבלת עול מלכות שמיים. הואיל ואני יודע שהשם הוא אחד, דיינו, האחדות האבסולוטית, זוכרים מעבר לגבולות, אני שמח להתחבר אליה. עכשיו, כשאני חי בצורה כזאת, אז אני טוב לי בחיים, אפילו שאני יודע שהם זמניים, אבל אני יודע שאני פה כדי לעשות מה שאני יכול לעשות, עד שיגיע הזמן, וכשיגיע הזמן אני אהיה במציאות האחרת. במציאות הגבוהה יותר, המציאות הרוחנית, עד תחיית המתים אגב, גם הגוף יחזור אלינו, בתחיית המתים. אבל בכל מקרה זה כבר דברים קצת יותר גבוהים או פרטים יותר בתוך העניין. זה המשמעות של המשפט הזה. אנחנו צריכים להגיד אותו פעמיים ביום. שמע ישראל, זאת אומרת, קבל ישראל. אתה אומר על עצמך, אתה עכשיו נשבע אמונים בינך לבין עצמך, אתה עם הקדוש ברוך הוא. אתה עומד לפני המלך ואומר לו, שמע ישראל, כלומר, אני פונה לעצמי, השם אלוקינו,
לא רק מילים, להתכוון לזה. אתה הדומינטור שלי, אתה המפעילן שלי. זאת אומרת, כשאני אתקל בחיים בסיטואציה שנורא בא לי לעשות משהו, ואני יודע שזה נגד ההנחיות, שנתת לנו בהוראות, בתורה הוראות, אז אני אתגבר על זה, כי אני יודע שאני עושה את הדבר הנכון, למרות שהיצר והחומר רוצה להשתולל. אני שם אותו במסגרת הנכונה, בשמחה רבה, כי אני מבין גם את הבנפיט, את הרווח שיש לי מן העניין. זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. השם אלוקינו, למה? כי השם אחד. והאחדות הזאת היא קבלת הקדוש ברוך הוא למלך עלינו. זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים. אנחנו מקבלים את המלכות האלוקית. טוב, זה מה שאני יכול להגיד במסגרת הזאת על הנושא הזה. אבל, הואיל והתבקשתי, ואני רוצה לפרוע חוב כאן, לדון בנושא נוסף. אז אני אומר אותו בקצרה, אבל לאור כל מה שבארנו הכל יתבהר. מי שמאמין לא מפחד. זה לא רק שיר, זה נכון, זה נכון. מי שמאמין, מי שמחובר לריבונו של עולם, לא מפחד. כל הפחדים שיש לנו בחיים, כמעט כולם, הם פחדים לא רציונליים, הם פחדים רעים, הם פחדים שהורסים לנו את איכות החיים. אם תעשו חשבון על כל הדברים שפחדתם מהם בחיים, תוכלו לראות דבר מעניין. הדברים שפחדנו מהם, הסתבר אחר כך שהם באמת לא רציניים. הדברים שהיה צריך באמת לפחד מהם, לא חשבנו עליהם בכלל. ולכן, הועיל ורוב הפחדים שיש לאנשים מגיעים ממקומות שהם לא אמיתיים. זה מגיע מהדמיון. מגיע מהדמיונות. מגיע ממניפולציות, מכל מיני דברים מפחידים אותנו. עכשיו, יש גם כוחות רעים בעולם שיש להם עניין להפחיד אנשים. וזה גורם לפחדים, ואנשים יכולים להרגיש לא בטוח עם עצמם. אין לי הרבה זמן לזה עכשיו, למעשה אנחנו צריכים לגמור את ההרצאה עכשיו. אני רק רוצה להראות לכם ממש כמה שורות מדברי חכם גדול מכל החכמים כולם, וזה הרמח"ל זיכרונו לברכה, רבנו משה חיים לוצאטו, בספר המפורסם שלו מסילת ישרים. הוא מתייחס לזה בהקשר אחר, אבל הוא מדבר על עניין הפחדים. ותראו מה הוא אומר. רוב הפחד וגודל המורה מן הזמן ותולדותיו. הוא מדבר פה על המושג שנקרא זריזות. זריזות הכוונה לעשות מה שצריך, מה שנכון, אבל יש דבר שנקרא עצלנות, בטלנות. אני יודע שצריך לעשות, אבל לא בא לי. אני לא מרגיש את הנחיצות, לא מרגיש את הדחיפות. אז הוא מדבר על כל הגורמים המעכבי הזריזות. בין היתר זה הבטלנות, העצלה. אבל חוץ מהעצלנות, יש פחדים. הפחדים האלה הם פחדים דמיוניים שמעכבים את האדם. אז בואו נראה במהירות. רוב הפחד, עוד ממפסידי הזהירות, הוא רוב הפחד וגודל המורה מן הזמן ותולדותיו. תולדות הזמן זה כל מיני דברים שמתחדשים במהלך הזמן. קוראים, פתאום פה יש שמועה כזאת ושמועה כזאת ושמועה כזאת, ופתאום אנשים בפחד, בפאניקה. כי פעם יירה מהקור או מהחום. אי אפשר, אני משותק, לא יכול עכשיו... קר לי, אני מת מקור, לא יכול לזוז. או חם לי, אי אפשר פה לנשום, זהו. ולכן מה? אל תעשה כלום. קח הפסקה. ופעם מהפגעים, ופעם מן החולאים, ופעם מן הרוח, וכן כל כיוצא בזה. הוא העניין שאמר שלמה המלך עליו השלום במשלה, אמר עצל שחל בדרך, ארי בין הרחובות. הבטלן... הוא לא רוצה לעשות כי הוא בטלן, אבל הוא עושה רציונליזציה לדברים, צריך להסביר מה אני בטלן, לא יכול להגיד שאני בטלן. אז זה מגיע מבטלנות, אבל הוא תמיד נותן לעצמו צידוקים. אי אפשר, זה נורא מפחיד, יש עריות. אין עריות, אבל הוא... עריות זה יכול להיות כל מיני סוגים של עריות, יש כל מיני. יש אריה, יש שחל. וכבר גינו חכמים, זיכרונם לברכה, המידה הזאת ויחסו אל החטאים. ומקרא מסייעם דכתיב, פחדו בציון חטאים, אחזה, רעדה, חנפים. כלומר, לפעמים נורא בא לי לעשות דברים שלא ראוי לעשות, ואני מוצא לזה סיבות, שמע, ברירה, אני תחת אילוץ כזה ואילוץ כזה ואילוץ חברתי וסיפורים, זה הצידוק, למה לא לעשות מה שנכון. עד שאמר אחד מן הגדולים אל תלמידו בראותו אותו מתפחד, ראה אחד מהמוראים בתלמוד, ראה את ה... היה כל הזמן פוחד, היה מפחד מעצמו, היה מפחד מהצל של עצמו. אז הוא אומר לו, תשמע, אם אתה מפוחד באופן לא ריאלי, לא רציונלי, לא מתקבל על הדעת, יש פה בעיה אחרת, זה לא זה.
אלא על זה נאמר, בטח בהשם ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. כללו של דבר. כלומר, אתה צריך לבטוח בהשם. הוא מדבר עוד מעט. יש דברים שראוי לפחוד מהם, בתנאי שהם ריאליים. אבל הרבה מאוד מהפחדים זה דמיון, שאין שום קשר בינו לבין המציאות. כללו של דבר, צריך שישים אדם את עצמו ערי בעולם הזה, כלומר זמני, בעולם הזה וקבוע בעבודה. אנחנו פה, אין לנו זמן, אין לנו זמן לבזבז. צריכים לעשות דברים ואת הדברים הנכונים. יתרצה ויסתפק בכל ענייני העולם במה שמזדמן לו, ויקח מן הבא בידו, ויהיה רחוק מן המנוחה וקרוב למלאכה ועמל. אל תשחית את הזמן. אין מצב שאתה סתם מתבטל. יש עבודה, יש מלא מה לעשות, אתה צריך לבנות, אתה נמצא פה בעולם, אני אגיד לכם עוד דבר אחד קטן, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלם אלוקים. כלומר, הוא ברא את כל הנבראים כנבראים. כשהוא הגיע לאדם, הוא לא ברא את האדם רק כנברא, אלא הוא ברא אותו כבורא. כי אנחנו דומים לו. מה זאת אומרת שהוא ברא אותנו כבוראים? הוא כבר ברא את הכל. יש דבר אחד שהוא לא ברא. הוא השאיר אותו לך, אותך. אתה צריך לברוא את עצמך. לכן אין לך זמן אם אתה מבין. אין זמן. אתה צריך, כל פעם אתה צריך לעשות משהו לקדם את העניין של הבריאה שלך, את עצמך. ויהיה נכון ליבו בטוח בהשם ולא יירא מתולדות הזמן ופגעם. שמא תאמר, הרי מצינו שחייבו חכמים בכל מקום שישמור אדם את עצמו שמירה מעולה ולא יכניס את עצמו לסכנה. אפילו היה צדיק ובעל מעשים לא סומכים על הנס ואמרו הכל בידי שמיים חוץ מצינים פחים. צינים פחים הכוונה היא לא ללכת באמצע החורף, פה אין לכם את זה, אבל אצלנו בניו יורק, בלי סוודר. ולהגיד יהיה בסדר. תתלבש כמו שצריך, אחרת תקבל צינון, אל תגיד זה משמיים, אתה הבאת את זה על עצמך. פחים, תסתכל לאן שאתה הולך, יש בור, אתה עם הטלפון הנייד, אתה לא רואה, נפלת. מי השם? השם? אתה השם. תתנהג בצורה נורמלית. יש דברים, כן, כולם מאשימים, תמיד אומרים ברוך השם. כאילו, למה ברוך תמיד השם? אוקיי. אז שואל פה עכשיו הרמח"ל, אם צריך להיות ביטחון, מה זה ביטחון? במה? צריך הרי לשמור האדם את עצמו שמיר, ולא ישים את עצמו בסכנה. אפילו הוא צדיק ובעל מעשים ואמרו הכל בידי שמיים, הכל חוץ מצינים פחים. ומקרא כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הרי שאין להחליט הביטחון הזה על כל פנים. אי אפשר להגיד, אני בוטח בהשם. אני מאמין בהשם. יש איזונים, שמע, איזון. צריך תמיד את האיזון. דע. ועכשיו הוא אומר פה, הנה זה, דע, כי יש יראה פחד ויש יראה. יש יראה ראויה ויש יראה שוטה. יש ביטחון ויש הוללות. כי הנה, האדון ברוך הוא עשה את האדם בעל שכל נכון וסברה נכוחה, לשינהג את עצמו על דרך טוב וישמר מן הדברים המזיקים אשר נבראו לענוש את הרשעים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל. צריך לדעת, שכל זה לא רק מתנה. שכל זה בעיקר אחריות. You got it, use it. ולכן, השכל של האדם, כשאין לו נגיעות ואינטרסים, יכול להגיד לו מהו דבר נכון ומהו דבר לא נכון. איזה פחד הוא פחד ריאלי ואיזה פחד הוא סתם דמיוני. זה מה שאומר כאן. ומי שירצה שלא ינהג עצמו בדרך החוכמה, ויפקיר את עצמו לסכנות, הנה אין זה ביטחון אלא הוללות. זה חוסר מחשבה. והנה הוא חוטא במה הוא שנגד רצון הבורא יתברך שמו שרוצה שישמור האדם את עצמו. ונמצא שמלבד הסכנה המוטבעת בדבר אשר הוא עלול אליה מפני חיסרון שמירתו, הנה הוא עוד מתחייב בנפשו בקום ועשה בחטא אשר הוא חוטא שהוא לא מפעיל את השכל. ונמצא החטא עצמו מביאו להיענש. ואולם, השמירה הזאת וזאת היראה מיוסדת על הנהגת החוכמה והשכל, היא הראויה, שעליה נאמר, ערום, ערום זה פיקח, רעה, רעה ונסתר, ופתעים עברו, לא התייחסו לזה ונהיה נשו. אך היראה השוטה היא, שיהיה אדם רוצה להוסיף שמירות על שמירות. שתי מסכות, לא אחת. ויראה על יראה, ועושה משמרת למשמרתו, באופן שיגיע מזה ביטול לתורה ולעבודה. והכלל להבחין בין שתי היראות הוא, מה שחילקו חכמים זכרונם לברכה באומרם, היכא דשכיח היזק שני. במקום שההיזק מצוי, שם צריך להיזהר.
אבל אם זה כולם מצוי, אולי, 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 זה דמיונות, זה מגיע מהבטלנות, שעושה לך כל מיני סיבות, למה לא? כן? זאת ההיראה הלא ראויה. כי מקום שהנזק מצוי ונודע, יש להישמר. אך מקום שאין ההזק נודע, אין לראו. ועל כיוצא בזה נאמר, ראותא דלא חזינן לא מחזיקינן. דבר שאין בו סכנה ממשית, מיידית, לא צריך לחשות לו. ואין לו לחכם אלא מה שעיניו רואות, אבל צריך לראות. הוא עצמו, עניין הפסוק שהבאנו למעלה, ערום ראה רעה ונסתר. הרי אינו מדבר אלא בנסתר מן הרעה שרואה, לא ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. זה ההבדל. ואם אתה מפעיל את השכל ואתה חושש לדברים סבירים ולא מפוחד מהצל של עצמך, אז אתה בסדר. עכשיו, אם אנחנו יודעים שהשם אחד ואנחנו מחוברים אליו, מי שמאמין לא מפחד. זהו, זה מה שקצת יכולנו להגיד במסגרת הזאת, בשיעור הזה, על הבנת המושג, על הבנת המשפט הזה. שנייה, שנייה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וגם קצת ככה בנגיעה פרקטית, מה זה אומר? מי שהולך עם השם לא מפחד. בוא נאמר ככה, מפחד הרבה הרבה פחות. לכן, אדם בריא בנפשו הוא לא אדם מפוחד. אדם בריא בנפשו, כדי לא להיות מפוחד, צריך להיות מחובר לכוח שמניע את כל המציאות, ואנחנו יכולים להיות מחוברים אליו, ואז לא לפחד. זה השיעור שלנו להיום. אני רוצה רק לומר לכם כך, שאת כל השיעורים אני משתדל להקליט, ובדרך כלל ההקלטה יוצא טוב, ואם יש לי אינטרנט אני גם מעלה את זה לאינטרנט, וזה נמצא על היוטיוב. אז ביוטיוב יש לי צ'אנל ביוטיוב שיש בו 1,600 ומשהו שיעורים, משמונה השנים האחרונות, גם בעברית וגם באנגלית, ומומלץ מאוד, למי שעוד לא יודע על זה, להתחבר לזה, זה יכול לתת לכם המון, ראיתם ההרצאה הזאת, היא מאוד מרוכזת, בנושא אחד של 6 מילים, אז ככה פחות או יותר נראות גם נראים השיעורים האחרים. מאוד מומלץ, למלא את הזמן במקום לשמוע את ההבלים של החדשות והפרשנים הריקים מתוכן בה, ושירים, ואינני יודע מה, לשמוע דברי תורה, כי התורה מחברת אותנו לריבונו של עולם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שוב, תודה רבה למארגנים, תודה רבה למארחים, ותודה לכם שהגעתם.